אנחנו בעתידור שמים דגש בראש ובראשונה על אנושיות. אנחנו עובדים מול אנשים. במבחן התוצאה זה היזם שהצליח באמת לשבת עם בעלי הדירות ולמצוא את המכנה המשותף. הוא לא חיפש את הקשיים, חיפש את הפתרונות. אין פשרות, אין עיגולי פינות. הדברים נעשים בצורה הכי מקצועית והכי רצינית שיכולה להיות, כי הרמה היא אחרת. הביצוע הוא אחר, סטנדרט גבוה במיוחד שלא רואים בשום מקום אחר. הוא מקדם אותו עם כל המרץ ועם כל היעילות, נצמד למטרה ורץ איתה קדימה. המיוחד בחברת עתידור, שלכל קטע וקטע בתהליך הפינוי-בינוי יש בן אדם שאחראי ורק על זה. יש מישהו שיודע ומבין בדיוק מה כל דייר צריך. לכל אחד ואחד זה הבית היחיד שלו, וככה אנחנו מתייחסים, וברוך השם את התוצאות רואים בשטח.